אם יש אמצע, אז אני בדרך כלל הפעילות החברתית שלי זה פה, זה כאילו בתחתית של התחתית. הכירו את קרמן אלמקייס, פעילה חברתית כבר שנים, מקימה תנועת הלא נחמדות. אסור לנו, כחברה, לתת לדבר הזה להתקיים מסביבנו, מבלי להתערב, מבלי להגיד שום דבר, מבלי לבוא ולהגיד, תראו, פה זורקים מישהי מהבית. פה פינו ניצולת שואה לא מזמן בבאר שבע, הוציאו אותה עם החפצים שלה מהבית, כאילו אותה. לא יודעת, אני לא יכולה לשתוק כשאני רואה את הדבר הזה. ומעכשיו, מקום עשירי במפלגת גשר העבודה. תשמעו אותנו חזק, במרכז, בפריפריה החברתית והגיאוגרפית. אנחנו נהיה הפה שלכם בכנסת. למה חשוב לך לבוא לפה איתי, איתנו? אני חושבת ששכונת גבעת עמל, יש בתוכה את כל המאבק הזה שאני נאבקת המון המון שנים. זה פשוט בשכונה אחת. כל העוולות האפשריות בבת אחת. זה סיפור מאוד עצוב, זה באמת, זה מדינת ישראל לקחה אנשים, השתמשה בהם, והיום שהיא כבר לא צריכה אותם, והקרקע יקרה, היא אומרת להם, קומו, אתם פולשים, ולכו מפה. אני תכף מתקלחת, מגבשת באה לזרוק כמה מילים על קרמן, התותחית, האורך. איזה קרועה. היא פינו אותה מפה, פה היה הבית שלה, למעלה. היא חיה פה כל החיים שלה ופינו אותה. היא עכשיו שכרה פה דירה והיא צריכה לעבור. השכונה פה מאוד הזכירה את השכונה שלי, דלתות פתוחות, כל השכנים ככה ביחד, דומים להורים שלי, וגם חוסר צדק. זה פשוט הטריף אותי. איך אפשר לקחת אנשים, אישה שנמצאת פה משנת 47, לבוא ולומר לה היום, קומי, לכי מפה, לא מגיע לך כלום, או לזרוק לה כמה גרושים, להגיד לה עוד אנחנו עושים לך טובה. זה כאילו לזרוק לצדקה. זה נראה לי מופרך, זה נראה לי הזוי. אני כאילו לא מבינה איך המדינה לא רועדת על זה. אני מוכרחה לומר לך שמה שיקרה בסוף, זה מפה לא יוציא אותנו חיים. זה המסר היחידי שיש לנו להגיד פה. לצאת מפה חיים זה לא יקרה. מישהו פה יתאבד. זאת אומרת שאכפת להם? כבר שנים שקרמן נמצאת כאן. היא מכירה את כולם וכולם מכירים אותה. ועכשיו היא מתכוננת לשלב הבא מבחינתה. קודם כל, מתחילה בלהביא את ראשי המפלגה שלה על השטח. זאת החלקה שפינו... כן, קוזאינוף, זה עוד משפחה, שהם פינו, כשהיו צריכים לפנות את התושבים, פינו פחות מ-750,000 שקל. עכשיו שהם בונים הבניין שלהם, כל מטר שווה 100,000 שקל. אבל דבר אחד ברור. לתושבים האלה, ממשלת ישראל לא תעשה חוק הסדרה, כפי שעשו. כמה יישובים ביהודה ושומרון. מאיפה העזות מצח הזאת? לעשות הבחנה כזו בין אזרחים לאזרחים. לא מי שיגן עליהם, אתה מבין? שלם בני אדם. אני פשוט התאהבתי בבן אדם שכשהוא רואה אנשים, באמת, בני אדם לפני הכל, עשה עוד זה לפני שהיה סלוגן הבחירות שלנו, זה אני מאמין שלה. אולי בעצם הניסיון של קרמן, כמה שנראה רחוק כרגע להיכנס לכנסת, היה צפוי ממה שנראה. קרמן היא דור שני לפעילות חברתית, דור שני למאבק, ואפילו דור שני לחיבור עם משפחת לוי. הייתי במרוקו, בכפר אוריקה, ליד מרקש, ושם התחלתי, אפשר להגיד,
במסחר, בכל מיני דברים, מגיל 7-8. עד 56. ב-56 עלית לארץ? ב-56. אני פה. שנה אחרי הגעתו של מיכאל הארץ, הוא מתחיל בפעילות פוליטית. וב-95 עוזב עם דוד לוי למפלגת גשר. אני ממייסדי גשר. למה עזבת את הליכוד לגשר בעצם? אני לא עזבתי. אז מה? זה לא נקרא עזיבה. אם דוד לוי עזב, הלכתי איתו. פשוט מאוד. תגיד, מה היה בדוד לוי שגרם לך ללכת אחריו? יושר. היה חברתי אמיתי. אני רדפתי כל הזמן אחרי תנועות חברתיות. לקרמן לא היה סיכוי. אני זוכרת ימי בחירות בעיקר. אנחנו היינו כל הילדים עם הפתקים. היינו מחלקים את הפתקים של המצביעים. היינו עוזרים לו כל הזמן. היינו הולכים איתו, היינו... זה היה בשבילנו חוויה. וזה מה שגרם לך גם ללכת לשם? אני חושבת שכן, יש פה משהו ב-DNA. קרמן עוזבת את אשקלון כבר בגיל 16, היא לא כל כך מוצאת את עצמה. היא יוצאת מהארון ומצרפת עוד כרטיס לרשימת המאבקים שהיא לוקחת בהם חלק. אני חושבת שאחד הדברים שהכי מפריעים לי במאבק הזה זה השיח שיש עלינו. השיח הנוראי שמגיע מאנשים אישים, אנשים, אפילו כאלה שנחשבים, שלא מבינים ש... המילים שלהם בסוף מגיעות לאוזניים של אנשים שאחר כך דוקרים, וזה עצוב, עצוב שבני נוער או ילדים שנמצאים בארון או מחוצה לו צריכים לשמוע גם בחדשות וגם בכל מיני מקומות, גם קללות, גם דברי נאצה, גם שאנחנו לא מספיק טובים בכלום. ב-2011, עם המחאה החברתית, מקימה קרמן את תנועת הלא נחמדות. לא פעם נעצרת ומסתבכת עם כוחות המשטרה, ובעיקר, נראה שמוצאת את מקומה ככזו שנמצאת מחוץ למערכת. זו עם המגפון. מתחת לבית של יאיר לפיד, הייתה הפגנה... בסוף ההפגנה הלכנו מאחורי הבית של יאיר לפיד, אני ועוד חברה, ספיר, ואחד השוטרים הסתובב אלינו, ובעצם תקף אותי. העיף לי את המצלמה, חברה שלי באותו רגע גם הייתה בשוק שבכלל הוא ככה תוקף, התחילה לרוץ, גם עליה קפצו עליי, כמות של שוטרי יסם, קיפלו אותי לרצפה, תוך שנייה הייתי עצורה על, וואו, איזה הפתעה, על תקיפת שוטרים. כל פעם שאני שומעת שמישהו נעצר על תקיפת שוטרים, אני תוהה כמה מכות הוא חטף מהמשטרה. אנחנו הולכים להיפגש עם הקבוצה שלי. לא נחמדים, לא נחמדות. כן. דבר איתם קצת על הפעילות שלנו. אנחנו קבוצה, ויש המון המון, עוד המון אקטיביסטים חוץ ממני, ככה. אבל עכשיו, כשקרמן מתמודדת לכנסת, הלא נחמדות נראות קצת יותר סימפטיות. צריך לפתוח, צריך לעשות רשימה של נושאים. של נושאים. רגע, בוא נביא איזה דף, שום. מה המסר, כאילו, איך אנחנו מעבירים את זה, גם מה אנחנו אומרים להם, כאילו. רשימה של הנושאים שאנחנו רוצים להתעסק בהם. קמפיין ויראלי. קמפיין ברשתות. וככה זה היה נראה פעם. תעזוב אותה! אבל כאמור, עכשיו קרמן מבקשת לחצות את הקווים. מה שמותר ללוחמת מחוץ לקווים, לא בהכרח עובד בכנסת. כחברת כנסת מותר לי לכעוס. מותר לי ללכת להפגנות. מותר לי להיות בשטח. לא יודעת, לא רק... אני מקווה שלא יהיה הבדל. הגענו איתה למטה מפלגת העבודה, ביום של מסיבת העיתונאים ופרסום התוכנית הכלכלית. היא עדיין נראית קצת כמו דג מחוץ למים. הייתי רוצה לפתור את הדברים לעומק, ולא לתת עוד כסף לצהרונים. מה זה אומר לעומק? זה אומר חינוך חינם בגיל 0 עד 3. החיים של הילדים שלנו לא מתחילים בגיל 3. הם מתחילים כשהילדים נולדים, אוקיי? מאז צריך לדאוג להם. קודם כל לחינוך מפוקח, אחרי זה לסבסוד, לכל הדברים שמבחינתי פוגעים בנו כאזרחים. אני לא חושבת שאין למדינה כסף. אני יודעת שיש למדינה כסף. זה לא קצת מס שפתיים, סליחה שאני מקשה עלייך. יש גירעון עצום. כן. זה לא פיקציה, הוא קיים.
רק את הפיקוח העריכו בכמה מיליארדים. את מדברת על חינוך חינם מגיל 0 עד 3. מאיפה? אז אני חושבת שיש כסף. כשמושיבים את קרמן מול מצלמה, זה נשמע מעט שטוח. מאיפה הכסף? יש כסף. חלוקת משאבים אחרת וקולות לשינוי. אבל בשלושת החודשים שקרמן נמצאת בפוליטיקה, היא הספיקה לא לעבור את אחוז החסימה, להתחבר למפלגת העבודה, ולעצבן כמה ותיקי מפלגה בפוסט אחד שנגע בכל הנקודות הרגישות. אני הופתעתי מעוצמת ה... אתה יודע, כאילו אף אחד פה לא מכיר את ההיסטוריה של מדינת ישראל. שמישהי שנמצאת במפלגת העבודה אומרת שמפאי היו גזענים. אני נמצאת, קודם כל, אני נמצאת במפלגת... אפשר לדבר על זה. לא, אנחנו נדבר על זה, אבל קודם כל אני נמצאת במפלגת גשר, שחברה לרצה משותפת עם מפלגת העבודה. אני אגיד לקרמן משפט. אני, לפני שאבא שלי נפטר, אני ניגשתי אליו ושאלתי אותו, אמרתי לו, תגיד, אבא, אתה רוצה שאני אמשיך לנהל את המאבק על הכבוד האבוד שלך משנות ה-50? הוא אמר לי, אל תעשה לי טובות. תנהל מאבק על העתיד של הנכדים שלי. מהמקום העשירי ברשימת המפלגה, הכנסת רחוקה כמו שהיא קרובה. ולפחות נכון לעכשיו, קרמן לא מתכוונת להשתנות. מוכנה לתלות את המגפון ולהחליף אותו בלחיצת כפתור של הצבעה? לא, אני מצרפת את הלחיצת כפתור של ההצבעה למגפון.